כשדיברנו על גלים, בו זמנית דיברתי גם על התופעה של פולס, שהיא תופעה מבודדת של הופעת גל, ובו זמנית ענבל הצליחה להעביר איזשהו גל שהיה גל מחזורי. כלומר, היא העבירה את הפולס באיזשהו קצב קבוע מספר רב של פעמים. כדי שנוכל לנתח את התופעה של הגל המחזורי ברמה מתמטית, אנחנו נצטרך להכניס כמה מושגים לתוך העולם של הדיון של הגלים. כדי שנוכל לעמוד על טבעם, נעבור למצגת הראשונה, שכותרתה גל, אורך גל, זמן מחזור ותדירות. עברו עכשיו אל המצגת, שזוהי כותרתה, ופיתרו את התרגילים המצורפים אליה בדף העבודה. אחרי שהכרנו בצורה קצת יותר מתמטית את הגלים המחזוריים, בואו נחזור שוב אל פולסים בודדים, ואל מה שקורה כששני פולסים באים זה לעבר זה ומתרחש מפגש ביניהם. אם נחשוב על זה רגע, הרי כשאנחנו יושבים בחדר סואן הומי אדם, אין לנו בעיה לצפות בכל אחד מהאנשים שנמצאים בחדר הזה, מבלי העובדה ששני אנשים אחרים מתבוננים זה בזה ורואים זה את זה בו זמנית. לכאורה, הדוגמה שאני מעלה היא טריוויאלית, אבל אם נחשוב על זה, זה אומר שגלי האור שמגיעים מאדם אחד לאדם אחר, מצטלבים בדרך בגלי האור שמגיעים ממישהו נפרד בדרך למישהו אחר. דרכיהם מצטלבות, והתמונה שמתקבלת בסופו של דבר היא לא משובשת. כלומר, לגלים יש איזושהי התנהגות מאוד מעניינת, שבה ההתנגשות ביניהן לא מפריעה להמשך דרכם. אנחנו ננתח דווקא את הרגע של ההתנגשות, וההתנהגות שלהם, כמו הרבה דברים אחרים בפיזיקה, היא לפי תופעה שנקראת סופרפוזיציה. מיד נדון על טבעה, אבל השאלה שבה אנחנו נתמקד כרגע היא מה קורה כאשר פולס מצד אחד מתקדם לעבר פולס מהצד השני, הם נפגשים, ומהמפגש מתקבל פולס משותף. בואו ונבחן יותר לעומק כיצד הוא יתנהג. נעזר בתרשימים מספרו של דוקטור דוד זינגר כדי לראות ולנתח מפגש של שני פולסים. הפולסים שמצוירים כאן הם פולסים מלאכותיים, רק לצורך ההבהרה של ההתנהגות המשותפת שלהם. מה יקרה אם פולס מרובע יתקרב לעברו של פולס משולש, שבשעה שהם נעים זה לעבר זה? נוכל לראות כאן בתרשים את הפולס המרובע ואת הפולס המשולש, כשהם בשלב שבו הם מתקרבים זה לזה. כתלות במהירות של הגלים, נוכל לגלות תוך כמה זמן שני הגלים האלה ייפגשו, וזוהי נקודת המפגש הראשונה שלהם. זמן קצר לאחר מכן תהיה חפיפה באזור המשותף לשני הגלים. אפשר לראות למשל שבמשבצת הזאת ישנה נוכחות גם של הפולס המשולש וגם של הפולס המרובע. איך מתנהג הפולס המשותף של שניהם יחד? בפשטות אפשר לראות שהוא ממש חיבור של שני הפולסים. כלומר, אם מהפולס המשולש בנקודה הזאת נתרם 0, ומהפולס המרובע נתרמות 2 משבצות, הפולס המשותף יהיה בגובה של 2 משבצות. לעומת זאת בנקודה הזאת, הפולס המשולש הוא בגובה של 2 משבצות, הפולס המרובע גם הוא בגובה של 2 משבצות, והפולס המשותף הוא בגובה של 4 משבצות. וכך בכל נקודה ונקודה בדרך. אם נבחן את הקו האדום שמתקבל מחיבור שני הפולסים, למעשה נוכל לראות את הצורה של הפולס המשותף. רגע לאחר מכן, המצב של החפיפה נראה בצורה שמתוארת בתרשים שמתחתיו, ושוב נוכל להבחין באותה תופעה. בנקודה זו, מהפולס המשולש נתרם 0, מהפולס המרובע נתרמות 2 משבצות, ולכן הפולס המשותף הוא בגובה של 2 משבצות. בנקודה זו, נתרמות 2 משבצות מכל אחד מהפולסים בנפרד. לכן הפולס המשותף יהיה בגובה של 4 משבצות. וכך לכל נקודה בדרך. אם כך, הקו האדום שוב מסמן לנו את הפולס המשותף. כנ"ל לגבי הפולס שלאחר מכן. התופעה שאנחנו רואים את הפולסים מתנהגים לפיה היא תופעת הסופרפוזיציה, וזה הרגע לעבור לדפי העבודה של הסופרפוזיציה ולבחון את ההתנהגות של שני פולסים בעת מפגש.